תגיד, המזגנים שוב לא עובדים? עובדים, למה לא עובדים? איפה היית? חיפשתי אותך. תבררי מאיפה זה נגנב, תחזירי למי ששייך. ניסים גולן. הטלפון של הבת שלך אצלנו. איזה בת? אין לי בת. קשרת לה מטלפון של אורלי אלימלך. תכירי, מתן גולן. אורלי הייתה נשואה לאח שלו. בכל אופן, הוא יודע איך ליצור את הקשר. איפה הכסף? איפה הכסף? שבוע שהיא לא חזרה, ביום רביעי. שבוע שלם, היא נעלמה. אף אחד לא חיפש אותה לפני? אני מבקש ממך לעזוב הכל ולבוא איתי. אין תאונות דרכים באזור, אין יציאה מהארץ. צריך לפתוח תיק נהדר. בחורה בת 36, רווקה. אולי היה לה איזה רומן? סודי? נראה לך מישהו יתעסק עם אלמנה של משפחת גולן? אף פעם לא רצית את אורלי, יפה, ברית, אורלי המושלמת. לפי האיכון הטלפוני שעשינו, נראה שאורלי הייתה פה בבית. אני לא אחכה לך לנצח. תשאלי מה שאת רוצה לשאול. אתה מאוהב בה? לא חייבים לדבר. עושים חיפושים פה בכל האזור. תגידי, איך לא בדקת כבר בכיוון הזה, אה? מבקש ממך יפה, תעזבי את המשפחה שלנו בשקט. מה הבעיה? לאן אורלי נעלמה? תפסיק לצלם! די! גם אם אל תעלמי, אף אחד לא יחפש אותך. אורלי? אין לך פעם מישהו שאהבת כל כך שהיית מוכנה לעשות הכל בשבילו?